ממש וכולי. תמיד הכל אחד תמיד סוגר לך את השאלה. כאילו, ושם יש פרספקטיבה אחרת שאין שאלה איך נוצר הרצון. כל תשובה שאני לא אתן לך איך נוצר הרצון, תמיד אפשר לסלול לזה עוד שאלה. עוד שאלות שלא יכול להיות בכלל שנוצר הרצון. אפשר להוכיח שלא יכול להיות שנוצר העולם. אבל הנה יש עולם. אבל יש פרספקטיבה אחרת, ויש פרקים בספר שמסבירים איך אפשר להוכיח שאין עולם, ואיך בכל זאת יש. אבל התשובה בסוף שזה אחד, שאין הבדל בין יש להם. שיש ואין זה אחד. אבל הנה יש והנה אין וזה אחד. אבל זה עניין אחר. אנחנו כרגע ממשיכים פה. כן, והרצון של האדם... והרצון של האדם קיים בצורה... ראיתם רבה, תראו כמה דברים יש מאחורי השאלה הבסיסית, למה אני רוצה לאכול תפוח? למה אני רוצה לאכול תפוח? רגע, איך נוצר הרצון, איך זה הגיע, רצה, לא רצה. ואז אתה חווה אחרת את החיים. יכול להיות שאתה חווה אותם כסבל אולי. אבל לפחות תבין פעם אחת מה קורה כאן. שזה סוג של אימור, תזכרו את זאת פעם. כי בן אדם שחוקר את הנושאים האלה, הוא יכול להגיע למסקנה שהחיים הם מחזריים מאוד. אז זה ידפוק לו את החיים, נכון. אבל אם אתה מחפש את האמת, למען האמת, אתה חייב לקחת את הסיכון. ובסוף תגלה שהכל בסדר. אבל איך נבדוק אם אתה באמת רוצה את האמת? בדרך כלל נפחיד אותך. ואם תברח בו, אז סימן שאתה לא רוצה את האמת. אז אני אעשה לך את הטובה, אומר לך, אתה יודע, תמשיך עד הסוף, בסוף זה טוב. הלאה, ברצון של האדם... הרצון של האדם קיים אצלו וגורם לו לסבול כל חייו. זה גם עובדה קיימת. תזכן. כלום, הרצון קיים, והוא גורם לך לסבול כל חייך. למה? כי כל הסבל של האדם כולו, רק בגלל שיש לו רצון. כי כל הסבל של האדם כולו, רק בגלל שיש לו רצון. מי שרוצה לדעת ממה הוא סובל, שפשוט יבדוק מה הוא רוצה. מישהו שאומר, אני לא יודע ממה אני סובל. פשוט יבדוק מה אתה רוצה. זהו, זו התשובה ממה אתה סובל. אתה רוצה לדעת מה כמות הסבל שיש לך בחיים? תפתח דף, תרשום כמה רצונות יש לך. זה מוזר. למה רע לך בחיים? תרשום על דף מה אתה רוצה, זו התשובה למה רע לך בחיים. זה הכל. מאוד פשוט, לא מורכב כל כך. כן, כי כל רצון... כי כל רצון פירושו סבל, ושאדם וחווה... שאדם חווה? שאדם חווה פחד שיקרה אחרת מרצונו. ושאדם חווה שהמציא טובה יותר בצורה כזו ולא בצורה אחרת. כי הרבה פעמים בן אדם רע לו, הוא אומר, אני לא יודע למה רע לי. פשוט תרשום על דף מה אתה רוצה, זה הסיבה למה רע לך. או תרשום, ואם אתה לא יודע מה אתה רוצה, תרשום מה אתה לא רוצה שיקרה, זה הסיבה למה רע לך. בן אדם אומר, אין לי מושג מה אני רוצה. טוב, יש דברים שאתה לא רוצה שיקרה. רעידת אדמה, אתה מוכן שיקרה? לא, לא, לא רוצה. טוב, אז זה אחת מהסיבות שרע לך. להגיד, אני לא רוצה שיקרה רעידת אדמה. זה בעצם להגיד, אני רוצה שלא יקרה. אז אתה נאחז, לכן רע לך. כן. מי שנדמה לו שהרצון שלו בשליטתו, שיועיל נא לנסות להפסיק לבטל את רצונו. כי אם לא יהיה לאדם שום רצון כלל, לא יהיה לו שום רע כלל. כי בלי רצון אין רע, כי הרע הוא רק כאשר יש רצון כלשהו. כשאין שום רצון, אין שום רע כלל. ואם האדם חושב שהרצון שלו בשליטתו, אז שינסה להפסיק אותו. אם הרצון שלך בשליטתך, תפסיק אותו. פיקס זה. פיקס זה. כן, כל פעם שרה לך, תגיד עזוב, אני מחליט לבטל את הרצון. תפטר. הנה, תנסה. תנסה. אתה לא יכול, כי אתה לא רוצה. כי אתה לא רוצה לבטל. אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה את זה. אבל אתה שולט בזה, נכון? תבטל. למרות שזה לא הוכחה. כי יכול להיות שאתה יכול ואתה לא יודע איך. אבל תנסה. זה יעזור לך להתבונן פנימה. בסדר, נכון, אבל זה לא... כי אני טוען שאתה יכול לבטל את הרצון. בסדר. יש פרקים שלמים שמוקדשים לזה. איך לבטל את הרצון. כן, ומי שיתבונן לתוכו... ומי שיתבונן לתוכו, יראה שהרצון שלו פשוט קיים שם, בלי רצונו העצמי. בכל מי שיתבונן לתוכו, יראה שהרצון שלו פשוט קיים שם, בלי רצונו העצמי. כל מה שהאדם מנסה כל חייו לעשות, זה להיפטר מהרצונות שלו, שהם כולם הסבל שלו. והרצון העצמי של האדם לא יכול... רגע, תעצור. וכל מה שהאדם מנסה לעשות, כל חייו לעשות, זה להיפטר מהרצונות שלו, שהם כולם הסבל שלו. הוא לא רוצה... בן אדם 24 שעות ביום מתעסק, איך אני נפטר מהרצון למשהו מסוים. נגיד, אתה רוצה לאכול, כל מה שאתה עושה, אתה חושב איך אני נפטר מהרצון לאכול.
אתה רוצה, נגיד, דירה, איך אני נפטר מהרצון דירה? אז אתה עובד קשה כדי להיפטר מהרצון. כל מה שאתה עושה, אני אנסה להשתחרר מהרצונות שלך. יש לך כאילו רצונות, אתה צריך להשתחרר. זה המשחק, נביא לך רצונות, אתה תנסה להשתחרר. משחק מעניין. התעללות. אחרי שתסיים, ניתן לך עוד רצון. ככה זה עובד. אתה לא נהנה גם מהרצונות? יש רצונות שאתה נהנה מהן. אתה נהנה רק שאתה משתחרר מהן. נכון? לדוגמה, איזה רצון? אתה אוכל, אתה לא נהנה? כי אתה שמח, אתה שמח להשתחרר מהרצון לא להיות רעב. אה, אני אשתחרר מהרצון עצמו שאחרי שמילית, מילית אותו כאילו? אתה נגיד רעב? כן. אתה רוצה לאכול, אתה אוכל, אתה שמח. למה אתה שמח? כי הצלחת להיפטר מהרצון לאכול. נגיד, אתה, נגיד אתה בזוגיות טוב לך, למה? אתה שמח, הצלחת להיפטר מהרצון להיות לבד. אבל אתה עדיין מפחד. מה רצון להיות לבד? כי לא צריכת להיפטר ממנו בשורש. אתה כל הזמן מעגל... אז אתה מפחד, אולי יעזבו אותך. זה סיפור. כן. והרצון... אז מה שבן אדם עובד 24 שעות, זה לנסות לברוח מהרצון. זה כמו מישהו ימקל עודף אחריך, תרצה, תרצה, אמרו לו, לא, בוא ננסה להיפטר מזה. אז אתה נפטר, אבל בוא תרצה משהו חדש, בוא תרצה משהו חדש. ככה זה עובד. ככה זה ממשיך. כן, והרצון העצמי... והרצון העצמי של האדם לא יכול להיות מתוך בחירה אישית שלו. כי בנקודת ההיעדר הרצון של האדם, שם לא שייך שום בחירה רצונית כלל כנ"ל. אני מתחייב לכל אחד ואחד, מי שרוצה למצוא את הכפתור שעושים כיבוי לרצון, יש לו בספר את הכפתור, זה לא בדף מסוים, זה בהבנה, כפשוטו. כמו שלומדים גיאוגרפיה, לומדים, לא יודע מה, לומדים סינית, תבין, תלמד את זה כפשוטו, אם הבנת את זה, אתה יודע איפה הכפתור שמחבים את הרצון. תרצה, נמאס לך, שלק, אין רצון. זהו. מה הכפתור? מאוד פשוט. שתמש בשכל שלך. לרצות לקבל את הרצון שקיים? לא, כי אתה לא צריך לרצות. אם אתה אומר, אני לא רוצה שום רצון, לא רוצה להיות קיים בכלל. יש דרך. אבל עדיין אתה לא רוצה. יש דרך לבטל את הרצון ולבטל את התודעה. יש דרך. יש פרקים שמוקדשים לזה. בפשיטות, שכל. אם תבין את מה שכתוב פה, שזה מורכב, תצליח גם לחבות, תצליח למצוא את זה. אז זה מהמשחק? מתי שבא לך? את רוצה? נמאס, יאללה. תחבא, יצאנו. כן, תחזור. אבל עדיין, זה כאילו פה זה רק... שימו לב שנייה, שלחבות את המשחק, אני יכול להגיד לה, אם תרצי, תבטלי את המשחק, תצאי ממנו. אבל, לא, שנייה. אבל, מה אמרתי, רק כך, ואם תרצי, תחזרי. אבל מה זה אם תרצי, תחזרי? אבל אין לה רצון, איך היא תחזור? זה בעצם לשאול, נכון, אם את מחוץ למשחק, איך תחזרי אליו? אבל זה השאלה, נכון, אבל זה השאלה, איך נוצר המשחק, לכתחילה. בכל מקרה, מה שבאתי להגיד, פה יש את הכפתור, זה בסוף, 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 זה לא מורכב לחבות, רק צריך שכל, אתה לא משתמש בשכל. אם תפעיל את השכל, כל פעם שימה שלך, תחבא את הרצון. אני לדוגמה. כן? כן, אם תעיפי אותי, אני מחבא את הרצון. זהו, בפשיטות. זה לא מורכב. רגע, רגע, אבל צריך להגיד שאתה... זה תהליך, מה זה רצון? רצון זה חוויה. איך מחבים את הרצון? בקצרה, רצון זה חוויה שנובעת מהבנה. כשאתה מבין זה, שונה מזה, נוצר אצלך רצון. עכשיו, אם בהבנה שלך תפעיל את ההבנה עד הסוף, אתה תגיע להבנה שאין הבדל בה, זה רצון נכבה מעצמו. זה כמו הקור הגרעיני. כמו שחד בין. אם תחקרי עד הסוף, נגיד שיש משהו שאת רוצה ונמאס לך מזה שאת רוצה, אבל עדיין נמאס לי מזה שאני רוצה, לא רוצה לרצות את זה יותר, כל מה שאת צריכה לעשות, לשאול את עצמך מספיק פעמים למה אני רוצה את זה, אם תדעי את התשובה בסוף, נכבה לך הרצון. כל פעם שתזכרי למה את רוצה את זה, יכבה לך הרצון. זהו. אבל פה תחס, אתה מראה את הדרך, את התשובה הסופית, כאילו... לא, יש את התשובה הסופית, גברת יש את התשובה הסופית. אבל להבין אותה. אני קוראת כל יום שזה אחד, שיש ואין, זה אחד. אני לא מסכים איתך, את אמרת משהו לא נכון ברמה עובדתית. תקשיב שנייה. ברמה עובדתית אמרת משהו לא נכון. אני אסביר לך מה אמרת, מה לא נכון. הספר הזה, אם ניקח נגיד, אותו נגיד ביחס לדברים אחרים, אוקיי? עכשיו, יש מלא שיטות שאומרות לך אחד, אחד, אחד. אבל בוא נגיד, ניקח את הספר הזה מבחינה סטטיסטית. כמה פעמים כתוב בו שהכל אחד? הרבה פעמים. אבל כמה אחוז מתוך הטקסט שבספר כתוב בו שהכל אחד? לא הרבה פעמים.
מה זאת אומרת? זה לא שכל הספר כתוב לך, אתה יודע? הכל אחד, אתה יודע? הכל אחד. לא. יש הסברים שכליים, לוגיים, שאתה צריך להתבונן, זה. עכשיו, אותם צריך להבין, זה לא סיסמה, הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד. זה לא סיסמה כזאת, אין פה שום סיסמה. יש פה הסברים שאתה צריך לשבת ולהבין. למה? זה שווה... לוגיים אני מסכימה. אם הבנת את כל ההסברים הלוגיים, את לא צריכה יותר לדעת שזה אחד. ודאי, את הפרדוקס אני צריכה לפתור. את לא צריכה לפתור שום פרדוקס. את לא צריכה לפתור שום פרדוקס. תקשיבי, יש ואין הם אחד. את לא צריכה לפתור שום דבר, הם אחד. עכשיו, את אומרת, איך אני אראה שהם אחד? יש פה דברים שאם תנסי להבין אותם, שתבין אותם, תראי שהם אחד. יש פה נגיד פרק, סתם, דוגמה, פרק, בוא נפתח פרק, נגיד, התרחקות שהיא התקרבות. אם תביני את הפרק הזה עד הסוף, מה משמעות התקרבו, אותה משמעות התרחקו, תביני את זה, הבן שהם אחד. זה לא סיסמה שהם אחד, בשונה מכל השיטות. לא, אני לא התכוונתי לזה, כאילו להגיד שם סיסמה, שזה לא נכון. לא, כי אתה אמרת אחד, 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 אה? כן, זה עוזר על זה, נכון שיש פה הרבה דברים שגם מסבירים. כמו שלומדים פיזיקה מבחינתי, כמו שלומדים פיזיקה. אני מסכימה עם זה, אני מסכימה עם זה. יש פה המון תהליכים שהם, כאילו, זה נכון, צריך להבין את זה שכלית, זה נכון, אבל להבין שיש להם זה אחד, להבין שיש... זה לא הבעיה, זה נראה לך גדול. אז מי, תביני את הקטנים, את הקטנים הבנת, את הכל הבנת חוץ מאיזה שהם אחד. כל מה שאת יכולה להבין, כבר הבנת? לא. יפה. תביני את כל מה שאת יכולה להבין, תראי שהבנת שהם אחד. אמרך, הבנו? כמו שלומדים פיזיקה, מבחינתי... מבחינתי, להיות אלוהים, זה בדיוק כמו ללמוד פיזיקה. אני בכוונה עושה את זה כדי שהבינו שזה לא מעבר לכך. כמו ללמוד פיזיקה. כמו שאתה אומר, פיזיקה, אני צריך להבין את המשוואות, את הקשר, שזה אומר אין, זה זה, וזה זה זה, וזה צריך להבין. תבין את מה שכתוב פה, הבנת שזה אחד, תיגש אצלי לבחינה, נבחן אותך, כל דבר שתשאל, כל דבר שתגיד, אני אשאל אותך אולי ההפך הוא נכון, אני גם אומר מה יהיה מבחינה. כל דבר שתגיד, אני אשאל אותך אולי ההפך נכון. זה הבחינה. ואם תצליח לעמוד עם אולי ההפך נכון, אז, ולא משמה תגיד אולי ההפך נכון. אם עברת בהצלחת הבחינה, הבנת שאתה אלוהים או כל אחד. זהו. אהבתי את זה. אני אגיד לך אולי ההפך נכון, אז איתך. אולי ההפך הנכון. אז בסדר, בוא נבדוק. זה לא קובע גודל הרצון שלך להבין את זה? קובע. לא, אני קובע גודל הרצון. זהו. גודל ההבנה. מי קובע גודל ההבנה? מי קובע שאין נפרדות? בכל מקרה, זה תהליך שכלי, תבין, בשכל, תחווה ברגש, זה כל הסיפור. כי ככה זה קורה גם כאן כיום. ולכן, שלא יהיה שום תירוץ לאף אחד, שהוא לא יכול את זה, כמו שלומדים אסטרונומיה, תלמד זה, תלמד בישול, אתה לומד, תלמד, תבין, תפעיל את המוח, תחדד אותו כמו בחדר כושר, כי זה דברים מורכבים. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, תקרא את הספר 20 פעמים, 30 פעמים, תבין מפה, בעומק, ברוחב, עד שהבנת שזה אחד. הבנת. זהו. נגמר הסיפור. הלאה, קרא. ומי ש... כן. ומי שיתבונן עוד קצת, יראה. 168 פסקה שנייה מלמטה. צעת לקרוא? יאללה. אני? כן. לא רוצה.